חברים, ערב טוב. רוצה לעשות שידור די מעניין, כי זה נוגע לאיזה דברים שמשתרשים בתודעה של האנשים, והם אפילו לא יודעים מה המקור של הדברים שהם אומרים. הרבה אנשים, רואים, שומעים אותם, מייחסים למספר הזה 666, חושבים שזה המספר של השטן, חושבים כל מיני דברים. עכשיו, והם לא יודעים מה המקור. לא יודעים מה המקור של הדברים האלה, הם גם משתמשים בביטויים כמו סדר עולמי חדש, רואים כל מיני שידורים ביוטיוב, באנגלית, כל מיני תורות קונספירציה, והם לא יודעים מה המקור של המושגים האלה. נכנסים לכל מיני חרדות וכל מיני עניינים. דבר ראשון, אוקיי, שני הדברים האלה בנפרד. דבר ראשון, המספר הזה 666. אז הייחוס של המספר הזה, כביכול כמספר של השטן או כל מיני דברים, זה מהנצרות. פשוטו כמשמעו, זה פשוט לקוח מהברית החדשה, מהנצרות. עכשיו, זה די מגוחך לקחת מהנוצרים ולסמוך עליהם בנוגע למה הם אומרים שזה השטן ומה לא. כי כמו שאנחנו יודעים, הנצרות מיוחסת מלכתחילה. מבחינת עם ישראל מיוחסת לעשו, ועשו הרי זה המלאך הממונה שלו, זה הסמך מהם בעצמו, זה השטן בעצמו. אז כשהם אומרים על משהו שזה השטן, צריך להבין מה זה אומר, אוקיי? אז בואו רק נראה מאיפה זה לקוח. זה לקוח מהברית החדשה, אז בואו רק שנייה אחת נראה מה הם כתבו שם. ומאז הייחוס הזה של המספר 666, כל העולם מכיר אותו כמספר מספר של השטן וכולי. בנצרות מייצג המספר 666 את החיה, אחת מהדמויות השליליות המקושרות לאחרית הימים. זה נקרא Mark of the Beast, המספרה של החיה. כן, בזאת חוכמה שמי שבינה לו יחשב מספר החיה כמספר אדם ומספרו 666. זה הברית החדשה, הספר המשוקץ הזה. וזה מספר שנקרא חזון יוחנן. בסדר? ספר, אנחנו עשינו הרבה שידורים על הברית החדשה, כמה שזה ספר שרווי כולו בתכנים אנטישמיים. עכשיו, ומאז המספר הזה התקבע כמספר כביכול של הסתה. עכשיו, אליבא דאמת, מבחינת היהדות, המספר הזה בכלל יש לו משמעות אחרת לגמרי. אולי לא אחרת לגמרי, אבל צריך להבין למה נוצרים מכנים שטן. עכשיו, דבר ראשון, יש מסורת משם הגאון מבינה, שהמספר הזה מיוחס למשיח בן יוסף ולקיבוץ גלויות. עכשיו, אתם יודעים שהכנסייה היא התנגדה מאוד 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 להקמת מדינת ישראל, ולחזרת שיבת עם ישראל לארצו, מה שנקרא משיח בן יוסף, כי זה הרי מפרק את כל הדוקטרינה שלהם. זה הרי בדיוק יוצא נגדם, זה מחריב את כל הדוקטרינה שלהם, כי הם הרי סיפרו מאז ומעולם שעם ישראל לעולם לא ישוב לארצו. והנה מי שיקרא פה, אפילו בוויקיפדיה, הוא יקרא בוויקיפדיה על המספר הזה 666, על פי הגאון מבין, המספר זה קשור למשיח בן יוסף ולקיבוץ גלויות. ויש הטוענים כי זו אחת הסיבות ששכונת מאה שערים נקראת כך, כי מאה שערים זה בגימטריה 666. השכונה נקראה בשם זה על ידי מקימי השכונה שהיו אנשי עליית תלמידי הגרה, בראשות רבי יוסף ריבלין. ויש פה, זה, המקור של זה ליקוטי הגרה, יש פה ספר באר יצחק, ובביאור הגרה על תיקוני זוהר חדש, דף ה'. וכל המקורות האלה מובאים בספר שנקרא מוסד היסוד. סד היסוד זה ספר על תולדות היישוב בירושלים. בכל מקרה, לפי הגאון מווילנה, בואו רק נסכם, המספר 666 מרמז על משיח בן יוסף. ולכן, מי שזיהו את המספר הזה, הנוצרים ממח שימם, בברית החדשה, שהם זיהו את המספר הזה כמספר החיה, או Mark of the Beast, או יותר נכון, בתרגום בעברית זה מספר הבהמה. הם זיהו את זה עם השטן, זה בגלל שהם בעצמם
רואים בדבר הזה האויב שלהם. עכשיו, בואו נראה דבר נוסף. כמו שאנחנו כבר עשינו איזה שידור בהרחבה מאוד, שכל הנצרות זה בעצם הבנות משובשות, לא כל, אבל חלק נכבד מהנצרות מבוסס על הבנות משובשות שהיו להם בקבלה. לקחו דברי קבלה והיפכו אותם, הפכו אותם ממשמעותם האמיתית. עכשיו, מי לנו מקובל יותר גדול בהיסטוריה מאשר רבנו בעל הסולם? בעל הסולם, באחד המאמרים החדשים שהתפרסמו, אז רק אני אזכיר, שיש מאמרים חדשים של בעל הסולם. בעל הסולם פרסמו ספרים שלו בחייו, וכתבים בחייו, ספר הזוהר הקדוש עם פירוש הסולם, ותלמוד עשר ספירות, וכתבים חברתיים שלו כמו מתן תורה וכולי. עכשיו בשנים האחרונות, יש את מכון אור הסולם שאיגד ואסף כתבים של רבנו בעל הסולם, זה אוצר בלום, ומפרסם בהדרגה כתבים שעוד לא היו מפורסמים בציבור. אחד המאמרים האלה זה נקרא מאמר מה למעלה ומה למטה. המאמר הזה בספר החדש, בספר מאמרי הסולם, המאמר הזה אני כבר אגיד לכם, זה חלק ב', זה פרק ב' של מאמר סמך ד'. וכאן כותב רבנו דבר מאוד מאוד מעניין בנוגע למספר 6. אוקיי? וזה סוד שאנו מבחינים עניין עולם שנה נפש בכל דבר רוחני, שהוא סוד פנימיות וחיצוניות הנוהג באור וגם בכלי כמו שנדבר במקומו. לכן אין לך דבר שלא יהיה בו ריבוי זמני וריבוי מקומות וכו'. הוא מסביר על המספר שיטה אלפי שני, 6,000 שנה, 60 ריבוע נשמות, 60 ריבוע פרסאות. הוא מסביר שכל החזרה הזאת היא למספר 6, המקור שלה הוא בפרצוף זעיר אנפין, מה שנקרא זעיר אנפין. וכל הריבוע הזה שבמספר שיטה אלפי שבעולם שנה נפש שנה, נמשך מסוד זעיר אנפין, שיש לו וו קצוות חגת נעים. זאת אומרת, יש לנו פרצוף, או אוקיי, זה פרצוף זה מפין, שהוא יש לו וב קצוות, חגת נעים, ומזה נמשכים כל המספרים 6 ברוחניות, שפירושם 6 בחינות של אור, המתקנים 6 בחינות של חסרונות נבדלות זו מזו. ויש 4 בחינות של זה מפין, דהיינו זה מפין דנוקווה, זה מפין דזה מפין, זה מפין דנשמה, וזה מפין דחיה. וספירותיו של זה מפין דנוקווה הם סוד יחידות, ועל כן הם שורש לשישה ימי שבתה. בספירותיו של זעיר אנפין דזעיר אנפין נפרטות בסוד עשרות, ועל כן הם סוד 60 גיבורים. וספירות דזעיר אנפין, דנשמה נפרטות בסוד מאות, ועל כן הם סוד 600. וספירותיו דזעיר אנפין דחיה נפרטות לאלפים, ועל כן הם סוד שיטה אלפי שני ו-60 ריבוע נפשמות ושיטה אלפי פרסאות. והנה אתם רואים שבעל הסולם מבאר לנו עניין של 6 ביחידות, 60 בעשרות ו-600 במאות, וזה מרמז על כל ההיפרטות של הספורות, של כל ההיפרטות של בחינות זעיר אנפין שיש פה בפרצופים. בעניין ההתפרטות הזו ההולכת ומתרבה בכל מדרגה בסוד יחידות עשירות מאות אלפים, כבר נתבאר באורך בפנים מסבירות בסוף ענף ל"ז. בקיצור, הנה אנחנו רואים שבעל הסולם מבאר לנו את המספר הזה, 666, הוא מבאר גם שיש גם דרגות יותר גבוהות מזה. וזה לא מרמז, גדולי המקובלים אמרו לנו שזה לא מרמז בשום צורה ושום שטות כזאת של חס ושלום על מספר של שטן או משהו כזה, חס ושלום, זה מרמז על זה על פין שזה ספירת התפארת, שבא מרומז גם ישראל, ומרמז על משיח בן יוסף. ולכן כל אותם רשעים שיחסו למספר הזה איזשהו דברים שליליים, זה בגלל שהם שונאי ישראל, פשוט מאוד. זה בא מתוך שנאת ישראל, מה שנקרא אנטישמיות. אנטישמים מזהים את עם ישראל, הם מזהים אותו כשטן, כבהמה וכו'. אבל זה המקור של העניין. ואתם רואים שאם ניקח את הפירוש הזה של הגאון מווילנה, שהמספר 666 בכלל מרמז למשיח בן יוסף, אז יש פה משהו מאוד מעניין לגבי מה שאומר רש"י על עשיו.
הנצרות הרי מיוחסת לעשו. וכמו שאתם יודעים, רש"י מבאר שיוסף הוא השטן של עשו. ולכן זה לא פלא לנו שהמספר שמתאים ליוסף, המספר 666, שזה מספר של הצדיק, כן, גם אמרו לנו היום ששלוש פעמים 6 זה 18, חי, ספירת היסוד. זה הכל מרמז על ספירת היסוד גם, שהיא ספירת הצדיק, שהיא ספירת יוסף. זה הכל לא בכדי שהם מזהים את זה כשטן, כי עבורם זה באמת השטן. יוסף הוא השטן של השטן. ולכן הם מזהים את זה כמספר של השטן, אבל זה השטן שלהם. כאן מבאר לנו פה רש"י בפסוק בספר בראשית, והיא כאשר ילדה רחל את יוסף, ויאמר יעקב אל לבן שלחני ואליך אל מקומי ולארצי. למד חפי. מדוע דווקא אז? רש"י מפרש, למה דווקא כשנולד יוסף, יעקב החליט ללכת לארץ ישראל, ועד אז הוא פחד, הוא ברח מעשיו הרי, למה דווקא כשנולד יוסף? אז רש"י מבאר, כאשר ילדה רחל את יוסף, אומר רש"י משנולד שטנו של עשיו. אז כן, יוסף הוא באמת השטן של עשיו, שנאמר עובדיה א', והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. אש בלא להבה אינו שלט מאלה מרחוק. משנולד יוסף, בטח יעקב בקדוש ברוך הוא ורצה לשוב. זאת אומרת שיוסף הוא באמת השטן של עשיו, וזה שהם מזהים את המספר הזה 666 עם השטן, בסדר גמור, אבל זה השטן שלהם, לא שלנו. שלנו זה המשיח. משיח בן יוסף, משיח של קיבוץ גלויות, ושיתפוצצו, אם זה לא טוב להם, מה לעשות. הם התנגדו, מה זה משיח בן יוסף? זה שיבת עם ישראל לארצו. הם התנגדו על זה, נלחמו בזה, נגד זה מלחמת חורמה. בכל זאת על אפם ועל חמתם. על אפם ועל חמתם, לא יעזור להם שום דבר, כי זאת הגאולה, אין מה לעשות. בכל מקרה, אז זה מושג שווא אחד, המושג זה 666, אין מה למי שיהודים בכלל ישתמשו במושג הזה או שיחשבו דברים הפוכים בנוגע לעניין, זה הכל מהברית החדשה וזה הכל אור בפוח, חסר משמעות לחלוטין, גיבובי שטויות והבלים של הכת, כת הרשעית, כת הנוצרית, שנאת ישראל. מושג שני זה מושג סדר עולמי חדש, זה מושג אחר. רואים את זה בכל מיני קליפים, אנשים רואים את זה, כל מיני קונספירציות, סדר עולמי חדש, סדר עולמי חדש. צריך לדעת שהמושג הזה במקורו הוא מושג בכלל שנוגע לגאולה, הוא מושג דתי. דרך אגב, גם לנוצרים היה המושג הזה, אבל פה הם צודקים. לא רק ברשותכם, אני רק רוצה להראות לכם משהו. וזה מספר Judaism is a civilization, הזכרנו את זה כמה פעמים, הרב מרדכי קפלן, מביא כל מיני מקורות מעניינים. והוא מביא פה בעניין הסדר העולמי החדש, זה רק שנייה אחת, יש אתכם, אני רק נמצא את זה שנייה. שנייה אחת. הנה. אחת, הנה. הוא הביא בוודאי שלא, אני כבר אסביר את זה אבל. אני כבר אסביר את הנקודה הזאת. במקור, העניין של סדר עולמי חדש זה מושג דתי. אז הוא הביא פה דברים של אחד מהפרלמנטרים האנגלים, הבריטים, בשם הקולי, הבאנו את זה בשידור אחר, שדן בנושא האמנציפציה ליהודים. הוא הזכיר את העובדה שהיהודים מאמינים באמונה משיחית, כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות, כמו הנוצרים. הוא אומר, we gather from this argument, אני מביא פה מהספר של הרב קפלן, הרב קפלן מתייחס לנושא הזה, we gather from this argument that Macaulay classed the hope of a return to Palestine, with the belief of the average person, Jew or Christian, in the advent of the new world order. זאת אומרת, מה שבעצם אנחנו רואים פה שבמאה ה-19 הרעיון שהיה נקרא New World Order זה היה רעיון שהיה שגור בפי כל, גם יהודים וגם נוצרים, של אמונה שבאחרית הימים יהיה סדרי עולם גאוליים, סדרי עולם טובים יותר. וככה במאה ה-19 הביטוי הזה היה שגור בפי כל,
לייצג את האמונה המשיחית, את האמונה בגאולה, שבמובן מסוים היא כמובן אמונה יהודית, אבל היא חלחלה גם לנצרות בצורה כזאת או אחרת, כמובן אצלם דרך הצינורות המשובשים שלהם, אבל בחלק מהאמונה שלהם, בחלק מהרעיון הבסיסי, שיהיה בעתיד צורת חיים, שהיא צורת חיים חדשה ומתוקנת לכל בעולם, הדבר הזה הוא כמובן נכון, הוא גם לפי תורת ישראל. ולדבר הזה כינו New World Order. And that world order was to be entirely of God's doing. אתם שומעים? זאת אומרת, בביטוי המקורי של המושג New World Order, זה סדר עולמי שמונהג על ידי בורא עולם. בתרגום מילולי מאנגלית, מאחר באותו סדר עולמי, היה אמור להיות לחלוטין בידיו של בורא עולם. זאת אומרת שכשהעולם האמין בבורא עולם, והעולם היה במובן מסוים מבחינה רוחנית יותר מתוקן מהיום, כשאנשים אמרו New World Order, מתקרבים ממלכת השם בעולם. אחד החברים שלנו, שי ססי ברון, הוא אומר סדר אלוקי חדש. אבל אני באמת, הרעיון הזה של סדר אלוקי חדש הוא לא חדש בכלל. הוא רעיון שהיה קיים באנושות מימים ימימה. And it's advent, הקידום שלו, was to take place in God's own time, בזמנו של בורא עולם כרצונו, and in God's own way, ובדרכו של בורא עולם. All that man could do was wait passively, וכל מה שבני האדם יכולים לעשות זה לחכות באופן פסיבי. ככה האמינו אנשים. עכשיו, מה קרה? מה שקרה זה שאנחנו בדורותינו, אנחנו בכלל לא מבינים עד כמה המצב הרוחני שלנו הוא מצב שפל, הוא מצב רקוב. זאת אומרת, אנחנו הידרדרנו לשפל המדרגה האנושית מבחינה תודעתית, מבחינה רוחנית, מבחינה ערכית, מבחינה אידיאולוגית, מכל הבחינות. ולכן, יש לנו איזה שהם זיכרונות של מושגים מסוימים, כמו סדר עולמי חדש. אבל ברמה של התודעה הקולקטיבית, זה נתפס קצת כמו מספר 666 גם דרך אגב, וקצת כמו כל הדברים הללו, זה נתפס כאיזשהו חלום בלהות. זה כמו שבן אדם הוא בחלום והוא לא זוכר מי הוא והוא לא זוכר מה הוא, והוא רק זוכר איזה שהם מושגים, והמושגים האלה מקבלים משמעות הפוכה ממה שהם. זאת אומרת, מאחר שהמושג של סדר עולמי חדש באמת היה אמור להיות מלכות השם בעולם, ומאחר שאנשים כל כך מנותקים, כל כך מנותקים מהרוחניות, מבורא עולם, מכל הדברים הללו, הדבר הזה נתפס להם כסיוט, והם גם פועלים בתת מודע או במודע שלהם כקולקטיב האנושי, שהוא קולקטיב מנותק מבורא עולם, להגשים את הדבר הזה כדבר השלילי ביותר שיכול להיות. ולכן באמת סדר עולמי חדש יהיה כך או כך. זאת אומרת, למה? כי העולם כל הזמן מתחדש, העולם לא נשאר איפשהו. אבל השאלה שלנו היא, איזה סוג של עולם חדש אנחנו נכנסים לפתחו? אם האנושות תהיה מנותקת מבורא עולם, אנחנו נהיה באמת בגיהנום עלי אדמות. וזה אומרים כל רבותינו. העולם הולך להיות עולם איום ונוראי של שיעבוד ועבדות נוראית, שלא הייתה כדוגמתה. ואם לעומת זאת אנחנו נתעורר, וזה תלוי בנו, דרך אגב זה תלוי בעם ישראל. ואם עם ישראל יתעורר, ויתעורר מהחלום בלהות הזה, ויבין שבעצם אנחנו בונים לעצמנו כאן גיהנום, ונתחבר למה שאנחנו באמת אמורים להתחבר. זה לא אומר שעכשיו כולם יתחילו לשים תפילים, ויכנסו לבית כנסת וישמרו שבת, או שתי שבת. זה אומר להתחבר לערכים האמיתיים שאנחנו אמורים לייצג. יש לנו את היכולת ואת הסיכוי להביא לסדר אחר לגמרי ממה שאנחנו בכלל מכירים. להתעורר, וזה יהיה בבת אחת. אנחנו כביכול נתעורר פשוט מחלום בלהות ולא נבין בכלל איך היינו שרויים במצב הנחות הזה שאנחנו נמצאים בו. אז בקיצור, לדעת שאין איזה אילומינטי ששולטים בנו, אין איזה קונספירציה, וגם אם אתם חושבים שיש, זה הכל תיאטרון בובות. הכוח האמיתי של עם ישראל הוא כוח תודעתי שתלוי במצב של לפיו אנחנו, שבו אנחנו נמצאים. אם אנחנו נמצאים במצב שפל, הממשלה שלנו תהיה שפלה, האנשים שישלטו יהיו אנשים שפלים, האנשים שינהלו את העסק יהיו אנשים שפלים. אין, זה לא שיש איזה ביל גייטס או איזה אילומינטי או משהו כזה שמנהלים את העולם. לא,
זה השתקפות של המצב הנחות שלנו, שאנחנו נמצאים בו. כל מיני אנשים שרואים ביוטיוב קליפים ורואים אילומינטי וכל מיני דברים ובוכים על זה, הם מבינים שהם כמו הגנב שצועק, תתפסו את הגנב. אנחנו אחראים למציאות שאנחנו יוצרים. ואם אנחנו לא ראויים למציאות יותר טובה, וראויים, זאת אומרת להתחבר למה שאנחנו כיהודים, כעם ישראל, באנו לכאן לארץ ישראל לעשות. אז בהתאם, תהיה הצורה של ההתנהלות של הדברים, ולא צריך ללכת לקונספירציות. אם יש בן אדם בעולם, או בארץ ישראל שחושב, או במדינת ישראל שחושב שהחיים שלנו כאן הם חיים נורמליים ותקינים ושפויים, אז יש לו בעיה. תומן את הראש בחול. זה ברור שהדברים שקורים כאן הם לא טבעיים. אבל השאלה היא מה הפתרון? יוקר מחיה של דירות שעולות מיליוני שקלים, זה לא הגיוני. מחבלים שבורחים דרך מנהרות בזמן שהם אמורים להיות בשמירה מקסימלית, זה לא הגיוני. חיילים ששומרים עליהם עם ידיים מאחורי, שנותנים להם לשרת בצבא עם ידיים מאחורי, אגב, להיות מטווח, ברווזים במטווח, זה גם, זה לא הגיוני. לא חסר, אפשר למנות עוד מיליונים של דברים כאן שהם לא הגיוניים בעליל. אז זה הכל תוצאה של המצב השפל שאנחנו נמצאים בו. אז אין כזה דבר סדר עולמי חדש, והכל תלוי במידת החיבור שלנו למקור, השורש, לאמת. אם אנחנו מתנתקים מהאמת ומקבלים את החיים שלנו מהשקר, נוצר לנו פה סדר של שקר. פשוט מאוד, זה הכל בחירה שלנו. ואנשים לא אוהבים לשמוע את זה, רוצים שיהיה להם איזה מישהו ששולט עליהם ככה או ככה, בין אם זה בנט ובין אם זה ביל גייטס ובין אם זה אילומינטי או מה שזה לא יהיה. העיקר לא להיות אחראים למעשים של עצמם. בכל מקרה חברים, יישר כוח, שיהיה ערב טוב, כל טוב לכולם.